אני בפתיחה מאוד קצרה. אנחנו עושים מאמץ לעשות שינוי ולא לעשות עוד קצת מכל דבר, שזה לכשעצמו מבורך. השינויים הם בכמה נושאים. האחד, זה אישור ליישובים חדשים. אנחנו אישרנו יישוב אחד, את ואדי אל-נעם, אנחנו נאשר בשבוע הבא את ביר הדאג' ואחרי זה את רמת ציפורים. זה לא קרה 15 שנה. אנחנו נכנסים לשיווקים הרבה יותר גדולים, פי 4, 5 ו-6, על ידי רשות הבדואים, המנכ״ל יאיר מעיין פה. במקום 200-300 בשנה, אנחנו רוצים להגיע לכ-3,000 בשנה. והדבר השלישי זה חוק שאנחנו נביא אותו בחודשים הקרובים. סך כל שלושת הדברים האלה ביחד, אנחנו מקווים שיעשו באמת שינוי. צריך לפתור את הבעיה של הבדואים. מה שמגיע להם, מגיע להם בזכות ולא בחסד. לא עושים פה טובה לאף אחד. אלה אזרחי מדינת ישראל, לצערי שנים רבות לא הגענו אליהם בצורה המתאימה. מקווה שעכשיו זה יקרה.